הימים האלו, ימי הסליחות, ימים כל כך מרגשים שבהם אנחנו מתעוררים מוקדם בבוקר או מגיעים מאוחר בלילה, לפנות בוקר לפעמים, לבית הכנסת, שרים, מתפללים, נושאים תפילותינו. את הסליחות כולם מכירים בנוסח הירושלמי היפה, אבל בראש השנה ובכיפור יש את המנגינות המיוחדות לכל העדה. לעדה המצרית את המנגינות שלה, למרוקאים את המנגינות המרוקאיות, המגרב והעיראקים גם כן. אפילו לעיראקים יש את המנגינות המיוחדות. היום אנחנו נכיר ונדבר, נשיר עם אלעד הראל, זמר, נגן, פייטן וחזן שבקי בנוסח העיראקי, ואנחנו מתחילים עוד תוכנית נפלאה של מקום נקודה סיפור. הצטרפו אלינו. אלעד היקר, מה שלומך? ברוך הבא. הלאה נירן, ברוך הנמצא, מה שלומך אתה? מעולה, הצופים האדוקים שלנו מכירים אותך מהתוכנית על שכונת הבוכרים. איזה כיף. כן, הראית לנו ככה את כל המקומות בשכונה עם הרב עובדיה, אבל אנחנו הגענו לפה היום לספר, לשמוע, לשורר משירת הימים הנוראים, ימי הסליחות, בנוסח העיראקי, נכון? נכון, נכון. איך הגעת לזה בכלל? אתה עיראקי? אני עיראקי משני הצדדים, שני הוריי עיראקים הם, וגדלתי בפתח תקווה בילדות שלי, לפני שעברנו לירושלים, עד קצת לפני הבר מצווה, ושם בבית הכנסת של הבבלים, ובהום, ובעוד כמה קהילות לשכונה, גדלתי על הנוסח הבבלי. מדהים, מדהים. אומרים, זה נוסח עיראק, נוסח בבל, יש הבדל בין נוסח בבל. היינו אך, העיראקים אוהבים לשמר את המילה בבל, שהיא יותר מקורית. הבנתי. ובאמת, הפיוטים האלה, המנגינות הן עתיקות, אנחנו יודעים, מנגינות עתיקות, או שמדובר במנגינות חדשות מהדור האחרון? אני שייך לדור האחרון, ולכן לי אין אינפורמציה בנידון, ואני לא רוצה סתם לזרוק תאריכים והשערות, אבל בוודאי שיש להם כמה מאות מכובדים. זאת אומרת, מכובדות. כמה מאות שנים מכובדות. כן, זאת אומרת, סבא שלך היה מפייט באותה מנגינות שאתה הולך לפייט לנו עכשיו? סבא של אמא היה חזן גדול, קראו לו גורג'י יאיר. גורג'י יאיר. גורג'י יאיר, כן. הוא מוכר מאוד למי שככה בא. נכון, הוא היה בירושלים אמנם, חזן, בנוסח הבבלי, ועליו יש הרבה מה לדבר בהזדמנות אחרת, איך הכל היה מרטיט לקהל. וזה כנראה אצלנו בגנים. ואפשר לומר שהוא גם אבא של החזן היקר שלנו, משה חבושה. הוא סבא שלו. הוא סבא שלו. שהיא סבתי. נכון, סבא שלו. יפה. מדהים. ותגיד, מה מייחד את הפיוטים העיראקים שאנחנו הולכים לשמוע? מה הם שמחים, מרגשים, מה? ראה לירן, אני מאוד משתדל לשמור על המבטא היהודי, שלדעתי בלי זה אין טעם לבצע פיוט, אגב לכל העדות. כדאי לשמור ולא להתבייש בזה. למרות שאני צעיר ואני יליד הארץ. והוריי גם ילידי הארץ. אז כשאתה שר זה נשמע כאילו אתה נמצא עכשיו בעיראק. מקווה שאתם מבחן הצופים שכך יאמרו. אני מכיר אותך, אני בטוח שזה נכון. אוקיי. אנחנו רוצים לפתוח בפיוט עת שערי רצון. זה קל, את שערי רצון להיפתח. זה היופי של עם ישראל, שיש לנו כל כך הרבה לחנים על אותם טקסטים. רגע, הלחן שאני עשיתי, איזה לחן זה? חלבי. חלבי. ואתה הולך לתת לנו מהלחן העיראקי, את שערי רצון, להבדיל מה את שערי רצון שיותר שמח, זה יותר ככה. כל אחד לקח את זה בצורה שלו ובגישה שלו. עם הבעה הפנימית שלו, אחד לקח את זה בהכנעה, אחד לקח את זה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אפשר לעשות את זה בשמחה. וכולם ברוכים וכולם אהובים. ואצלכם זה מאוד איטי, מרגש. כן, כן, אכן, זה מאוד מאוד מרגש. בפרט שמבטאים את זה עם המבטא, המילים ממש זועקות. כמה מילים על הפיוט, את הפיוט כתב לפני כאלף שנה רבי יהודה בן עבאס. הפיוט הזה הוא מאוד מרגש מכיוון שהוא מספר על כך שאפילו המלאכים בוכים על עקדת יצחק ועל זה ששרה, על נא יהיה עולם בלי ירח, ועל זה ששרה מגלה איך שהבן שלה הולך להיות מוקרב על גבי המזבח ואז היא בעצם מאבדת את חייה. וידוע אגב שגם רבי יהודה בן עבאס הוא הבן שלו
התאסלם, אותו פייטן שכתב את הפיוט. ולכן כשהוא כתב את הפיוט הזה, והוא כתב, ענה יהיה עולם בלי ירח, מתחננים לאל, הוא הביא במילים האלה את כל מה שיש בתוכו, לא רק את הסיפור המקראי, אלא ממש את מה שעבר עליו. אז הפיוט הזה הוא מאוד מרגש, ואנחנו ממש מתרגשים לשמוע אותך. בבקשה, אלעד. מרגש, אבל באמת, שמע, עשית את זה עם רוני הקלידן המדהים שלנו, אבל אני רוצה לשמוע אותך, עושה את העוקד והנעקד, את המילים האלו, העוקד, הנעקד והמסבח, לבד, רק אתה עם המיקרופון, תשמיע לי ככה, תרגש. וככה אתה זוכר את סבא שר את המפייט את הפיוטים האלו? גם אותו, גם את החזנים שגדלתי עליהם, אבל כן. יפה, יפה. איזה עוד פיוט ככה מייחד את העדה העיראקית, שכל מי שמתפייט בבית כנסת בנוסח בבל, יושב בבית ועכשיו שומע אותנו, וככה יגיד, זה בדיוק כמו אבא. אני חושב, נלך על למענך אלוהי. למענך אלוקי, בכבוד. יש את למענך אלוקי הירושלמי, למענך אלוקיי. זה דומה? דומה מאוד. יכול להיות שהוא נלקח מהנוסח קדימה. הבבלי. בוא נשמע.
תשמע, קודם כל, הפיוט הזה הוא פיוט מרגש, כן? כי מה אנחנו מבקשים? למענך אלוקיי, רציעם לך שחר, ואל תפן למריעם. אתה רואה את, את המרירות של עם ישראל, את הקושי של עם ישראל. וכשאתה שר את זה בכל מילה ברורה, ועם המקם, מי שמכיר ככה את המקם, אם יש פה הרבה תוספות של מקם סבא, נכון? יש פה נגיעות. כל מיני נגיעות קטנות. וזה בעצם הופך את הפיוט למשהו מאוד מרגש, וזה הסיבה שהחזנים, הפייטנים עושים את כל זה, נכון אלעד? כדי לגרום לנו להעצים את מנגינות התפילה. אמת. יפה, אלעד. קטע ככה עוד עיראקי אחרון, לפני שגם נשיר משהו ביחד. הבאת גם את הכינור, אני רוצה לשמוע אותך גם משהו ככה עם הכינור ביחד איתי. אבל תן לנו עוד מנגינה אחת של נוסח בבל. קצת בקי במקמת, מדובר בסיגה, מעט חוזם, יש לנו פה? כן, מי שיודע, סיגה זה המקם של הקריאה בתורה. וידבר אמוני אל משה, אבינו מלכנו. אבל העיראקים אסור להם ללכת על דרך הפשט. מה זאת אומרת? העיראקים אסור להם ללכת על דרך הפשט. תסביר לנו. אז הם מכניסים פה כל מיני נגיעות קטנות. אבל משהו כמו עם סבא, זה נקרא מקם המחלף, יום אחד נדבר עליו. זאת אומרת, איזה יופי, איזה יופי. תענוג. אלעד, שמתי לב שאתה מקפיד, כן, שים לב, אני מקפיד על הקוף, אתה מקפיד על הדקדוק, נכון? נכון, לירן, אמת, זיהית, כי גם אתה יש דקדוק. תודה רבה. אני יודע את זה אישית. כאן הזדמנות להציע לכל החזנים חזנות ולהיות בעל תפילה, בעל תפילה. זה לא כמו זמר. זמר לא נורא. תתאי במילים, תגיד, עברות. אבל לאו דווקא בעיראקית, אגב, רוב שנותיי עליתי חזן בימים נוראים בירושלים. לא, אתה בקיא גם בנוסח הירושלמי. הלוואי שיהיה יותר בעיראקית, היה לי כמה שנים. כן. אבל רוב, אז אם כן... הלב שלך שם, אה? כן. אין, הלב שלנו תמיד, את זה תמיד אני אומר בכמה תוכניות יצא לי לומר, שהלב שלנו בבית אבא, איפה שגדלנו, איפה שינקנו, נכון? אני עיראקי לא יעזור. כן, אז אתה אומר... לא מספיק הרבה חזנים, אתה שומע אותם שרים כל כך יפה, אבל אתה שומע אותם אומרים, במקום לומר, וביום, וביום, וביום. נכון לא מאוד. לא מקפדים נכון על מאוד. הדברים הקטנים נכון האלה, מאוד. וחבל. לא כולם, אבל באמת... כדאי, לא, כדאי ברור, לתת על זה את הדעת. לא, ברור, מדובר בחזנים מדהימים שחבל ש... אפשר ללמוד, זה לא דבר קשה ללמוד את הדבר הזה, יש כמה כללים. אתה למדת אצל ללמוד. הרב זלחה, נכון? או, כן, יפה, הרב זלחה מפרדס קץ. אני לא למדתי דקדוק, לא נותנים מילה, בוא תנקד אותה, לא. כללי הקריאה, כללי הקריאה, מופיע פה מילה,
איך לקרוא אותה נכון, וזה יש קודים, וזה ממש כיף ומדהים, זה עולם בפני עצמו, מאוד מאוד מומלץ לכל ספר, החזנים. יש ספר שנקרא אם למקרא, של הרב ניסן שרוני, מאשדוד, והוא מראה שם, מביא שם קטע מהזוהר הקדוש, שמי שמקפיד על קריאה נכונה, במיוחד בקריאת שמע, שזה הכי קריטי, הוא זוכה לטרקלין מיוחד בשלו בעולם הבא. נכון. זה אומר הזוהר הקדוש. איזה יופי. הוא מביא שם מהזוהר. אז זכית. ואני שוב מציין, זה לאו דווקא בגלל העדה שאני בא ממנה. כל אחד לפי ההיגוי של העדה שלו, בנוסח שהוא גדל עליו. איזה יופי. אלעד, אני רוצה שתשתף אותי בזיכרון ילדות שלך. איך היו הכנות לימים הנוראים? כילד, לפני שהפכת להיות אלעד הראל, החזן, המוכר, בכבוד. אוקיי, אני אשמח לדבר על זה באמת. כבר כמה ימים לפני ראש השנה, היינו אני ואחי כבר שרים את הפזמונים של ראש השנה. כמה ימים לפני יום הכיפורים גם, מפזמנים, מחכים שיגיע הרגע הזה להיכנס לבית הכנסת, ליל יום הכיפורים, לך אלית השוקתי, קל נדרה וכו'. זה, פנטזנו על זה והקינו והקינו, עד שהגיע הרגע שממש זה, נכנסנו לסיפור עצמו. זה כמו אחד שמבטיחים לו איזושהי מתנה שהוא יקבל אותה בעתיד, והוא, ההנאה שלו כבר, עוד לפני שהוא קיבל את המתנה, עד לרגע קבלת המתנה, הוא, איזה יופי. כמה שהוא יותר לפני זה יהיה מוקדם, יכין את עצמו ויצפה, ככה הוא ייהנה יותר מהדבר הזה. איזה יופי. וממש כך, היינו, אני רוצה לומר שהיינו מתפללים עם אנשים פשוטים, עובדים וככה, ופשוט מאוד, האווירה של בית הכנסת, בליל יום הכיפורים ובימים הנוראים בכלל, לא הייתה כמו בליל שבת. למרות שהם מאוד שמרו, שמרו מאוד על הפה והלשון, שם היה עירת שמיים של פעם. לא מדברים, יכלו לדבר שיחה עד הכניסה ובפנים שקט דממה. בכל זאת היית רואה בימים הנוראים וגם הלבוש הלבן, ואי אפשר לתאר את האווירה הזו. זה היה בבית הכנסת הבבלי? בפתח תקווה, בבית הכנסת ברום. איזה יופי, איזה מרגש. אלעד, בוא נסיים ככה בפיוט ביחד. רוצה שתביא את הכינור עכשיו, וניתן, תן לנו ככה כמה נעימות על הכינור. בשמחה רבה. ונסיים בפיוט ביחד. בשמחה רבה.
הפיוט הזה כל פעם ככה מרגש אותי מחדש, ועם הנגינה היפה, המרגשת שלך, ובאמת כל המטרה של הפיוטים, המנגינות הללו, לגרום ללב שלנו להתפתח, ושמת לב אלעד, הכנסתי שם ככה מנגינה, שהיא לא מסורתית, אני יודע, יש כאלה אומרים אסור, צריך לשיע במנגינות, ויש כאלה אומרים, בשביל הדור הצעיר שילמד, אז הכנסתי ככה מנגינה, כן, של שיר של זוהר ארגוב. לא, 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 אח אלוקי הבתי, יהיה לבדי, ואנחנו לא לבד, אף פעם, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אלעד, בוא נסיים ככה בפיוט, תן לנו על הכינור את אדון הסליחות לקראת סיום, בבקשה. המקורית שנתת לנו על הנגינה בכינור המדהימה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישמע תפילותינו, יענה עתירתנו, ונזכה לשנה טובה, מלאה ברכה, שמחה, אהבה, נתינה, מקום, נקודה, סיפור. נתראה גם בהמשך.